והשעה עכשיו שעת צהריים, השמש במרכז הרקיע, בדיוק 12. בואו נגיד יפה שלום לפרדי ונקבל את הפי וקסמן. תמיד בצהריים כשהשמש באמצע למעלה, הפי וקסמן מתקרב ופרדי מתרחק, אף על פי שהעצב לא ממנו והלאה. הפי וקסמן הוא האיש הצוחק, צפוי שינוי, צוחק, צפוי שינוי, צוחק, צפוי שינוי, צוחק, צוחק, צפוי שינוי, צוחק, צפוי שינוי, צוחק.